שאלון קצר. מתי נולד משה דיין? בואו נגלה לכם. 1915. יצחק שמיר, 1915. והנה עוד שני דברים שאתם לא זוכרים על השנה ההיא. 1915. הראשון, אלברט איינשטיין מפרסם את תורת היחסות המורחבת. השני, ב-1915 קמה איילת השחר הצעירה. עכשיו קחו אוויר ושימו את הסיפור, שגם 90 שנה אחרי ממשיך להסעיר את העולם. הראשונים שהגיעו, המייסדים, הם קבוצה של חרטים, מה שמסביר משהו על החרטה שיש במקום גם 90 שנה אחרי. הם איבדו את השטחים ובתמורה קיבלו 1/5 מהיבולים. הם בנו 3 חושות, עורבה ומטבח, שצויד במילה האחרונה, פרימוס. ב-1923 באים אל החרטים נציגי החברה להתיישבות בארץ ישראל עם הצעה קוסמת, בנייה של עורבה גדולה ו10 בתים בצורת פרסה. התנאי, איילת השחר תהיה למושב. החבר'ה אומרים תודה, מקבלים את המתנות וממשיכים כקיבוץ. ב-1936 מחפשים מים סביב הקיבוץ. קודחים וקודחים, וסוף סוף 21 שנים אחרי הגעת החרטים פורצים מים מהבארות. חברים, כולם פורצים במחולות. ובשעה טובה גם מתפנים למקלחת. סוף סוף. הרבה פנאי אין על הגבעה הזו. ב-1948 מתקיפים הסורים את איילת השחר, בהפצצות והפגזות, בניינים נפגעו, הילדים פונו לחיפה, שיירה של טנקים נפגעה בפאתי הקיבוץ ונסוגה, אבל הקיבוץ היו גם אבדות בנפש. אבל החיים נמשכים, עדי ההפגזות שכחו, ואיילת הקימה את בית הערכה שהפיץ את שם הקיבוץ עם האיילה והכוכב ברחבי הארץ והעולם. שמועות על בית הערכה הדרימו עד לארצות אפריקה, ואורחים מהיבשת הותירו את המקום עם תפוסה מלאה של 365 ימים בשנה. אביב 1958 מביא עמו את השלמת החידוש המרכזי. הלא הוא חדר האוכל, מהיפים במבנה הציבור בקיבוצים. ביומן הקיבוץ נרשם, לאחר שנים רבות של צפיפות וסבל, הגענו לשנה הנכספת, מי ייתן וישררו בבית החדש אחווה, הבנה הדדית ושלוות נפש, אמן. בשנות ה-60 התבססו ענפי הייצור המודרניים, אחרים נעלמו. חג ה-50 נחגג ברוב אדר, בעיתונים היללו את איילת השחר מהקיבוצים הגדולים והוותיקים בתנועה, ובליבה ביטחון מלא בעתידה. עד אמצע שנות ה-70 המשיכה איילת לחבור תוארים נעלמים. בירת העמק, האימפריה והקיבוץ הרביעי בגודלו בעולם. גם בשנות הגאות והשפל ידעה איילת לשמור על חיי תרבות, גאווה עצמית וביטחון רב. היו מבחוץ כאלה שאמרו שמדובר בשחצנות. אנחנו נגיד להם, זו לא שחצנות, זו מציאות שנבנית על ראייה מפוקחת. השנים חולפות והגלגל מסתובב, פעם למעלה, פעם למטה. וגם כשנמצאים למטה, בהבזק אחד אפשר להתגלגל למעלה. אז בבית העם אין מופעים, וחדר האוכל נסגר, אז מה? ביום החג נספור מה שיש, ויש הרבה. איילת בת 90 כבר לא ילדה, אך מתברכת בילדיה ונכדיה וניניה, ואנו בטוחים, האיילה תקפוץ, תגיע לשמיים. תקטוף את הכוכב, מגיע לה ומגיע לכולנו.